וואו. טוב, מה שאני רציתי לספר, או מה שעובר לי במחשבות, אז קודם כל, אני אוהד, בן 48, גר ביבנה. מה שרציתי לפרוק יותר מהלב, והמחשבות שעוברים לי ביום האחרון, מהערב, אתמול, בוא נגיד ככה, יותר נכון. אז אני רוצה לחזור אליי, בוא נגיד ככה, ואני לא כל כך בקטע של זה, לא מתאים לי. והיא מנסה בכל מיני אמצעים וכל מיני דרכים לפתות אותי וכל מיני כאלה, ואני יודע שזה לא יהיה לי טוב, אני לא רוצה את זה, ואני לא יודע, היא מצליחה להשפיע לי על הרגש ולסובב אותי, וזה בעייתי, קשה לי להגיד לא לפעמים, אני לא יודע להגיד לא, אני תמיד אומר כן, כל הזמן, ו-yes man, לא תמיד זה טוב, אני יודע את זה, כי כבר חזרתי אליה כמה פעמים, 5 פעמים, וידעתי שזה לא יהיה טוב. אתמול בלילה, כאילו, בגלל שאנחנו ככה, בתוכנית כזאת, שכאילו אפשר לדבר והכל, ובלי אפשרות לשפוט, אז אין לי בעיה כאילו לספר. אז אתמול בלילה אפילו שכבנו, כאילו, יצא ככה, לא יודע. מה זה יצא? זה ברור שגם אני הייתי בעניין, זה לא פתאום קרה. למרות שאמרתי לה, תקשיבי, אני לא רוצה, כאילו באמת, אני לא מעוניין, אל תעשי את זה לא נעים, זה לא כיף לי ככה. הצלחתי להגיד את זה, וואלה, בסדר. קשה לי, אבל לא יודע, בסדר. בעייתי, אני יודע לא פשוט כל העסק הזה, זה קצת מורכב, יש עוד הרבה עניינים שלא סיפרתי את הכל. עדיין לא פתוח לגמרי, אבל בסדר. אבל זהו בערך, כן, בסדר. זה בגדול, כאילו, כן. סיימתי. ערב טוב, אז אני השנייה במספר. אז שמי אלה, אני גרה בקריית ביאליק, אני בת 55, חודש שעבר חגגתי יום הולדת אבל לא ציינתי אותו למעשה, ובעבודה ילדים הפתיעו אותי, אני עובדת בחינוך מיוחד, מורה לחינוך מיוחד, אני גם גרושה, יש לי 3 ילדים ברוך השם, יש לי בת חיילת, קיבלה מצטיינת ביום העצמאות האחרון, יש לי בן שסיים י"ב, אני לא שמחה עם זה בכלל, מאוד קשה לי עם זה, ויש לי עוד בת 15 שסיימה כיתה ט', ספורטאית בהתעמלות אומנותית. 2 הגדולים שלי הזריקו את הזריקה המפורסמת בניגוד לרצוני, אני הפסדתי בבית משפט מחוזי, אני שקעתי בסוג של דיכאון, בנוסף שנה אחרי זה, כאילו שנה שלמה לא עבדתי, הודרתי ממקום עבודתי, כי אני סירבתי להשתתף בניסוי וגם לא להכניס לאף שלי שום דבר, הודרתי עד היום, יש לזה ריקושטים, ואני עברתי תקופה די קשה, ועכשיו אני יכולה גם לחייך, מצד אחד אני מאחורי זה, אמנם גם עברתי גירושים מאוד קשים ו13 שנה בבתי משפט שהסתיימו במפח נפש עם ההזרקה של הגדולים שלי שהלכו בניגוד לרצוני ובתמיכת אבא שלהם. היה מאוד קשה ואני כולי תקווה שהם יחזיקו מעמד, כי מה שאני רואה הם כל הזמן חולים לעומת הילדה הקטנה, ומצאתי מזור, סוג של מזור בתנועת הבית, וגם אספתי לאורך 4 שנים האלה אנשים יקרים, אני לא אזכיר שמות אבל הרשת מלאה בהם וכולכם מכירים אותם, ואחד מהם אתה גיא שפגשתי אותך באחת ההפגנות בירושלים, יש לנו תמונה ביחד אולי אתה לא זוכר, וראיתי אותך המון, את הסרטונים שלך, את הלייבים שלך, לאחרונה לא יוצא לי כי אני מוצפת בהמון דברים. בתנועת הבית מצאתי מזור לפני כשנה,
אמנם הייתי עוקבת אחרי פעילות רק מרחוק באינטרנט, אבל נכנסתי יותר לעומק לפני כשנה, כשהתחלתי להגיע לשוק מטבעות אהבה, ושם מצאתי איזושהי נישה שלי, שלא ידעתי שיש לי את היכולות האלה. אני עושה טיפולים עם קערות טיבטיות, רבע שעה, ויש לי קהל, אני לא רוצה ככה להתפרע, זאת אומרת, אני די צנועה בכמות הלקוחות שלי, אבל מי שמגיע תמיד הולך ממני בחיוך, ויש כאלה שחזרו כבר כמה פעמים, ועם בני זוג שלהם גם היו, מה יכולה להעיד גם, ובנוסף לכך, גיליתי עוד כוחות, זאת אומרת שאני לוחמת, כי נלחמתי במערכת, נלחמתי ועד היום יש לי דלקות מזה, תרתי משמע, מאוד קשה בעבודה, במשרד הגיחוך, אני קוראת להם גיחוך ולא אכפת לי שישמעו, אני בשלמה עם זה, אני 26 שנה יש לי ותק, והייתי עובדת חיונית שנה ראשונה, אז איך זה התהפך שהייתי מודרת וסוג של מפיצה, כל מיני דברים שאסור להפיץ, והיום אני שלם עם זה, וגיליתי אפילו בתנועת הבית לפני כחצי שנה בעקבות המצב, נפתחה סוג של רשת חברתית, קוראים לה לבבית, אמנם היא בוואטסאפ, יש שם יותר מ-200 אנשים כרגע, וכל אחד כותב מה שעל ליבו, משתף מה שהוא רוצה, ופותח במילים אני אוהב, אני אוהבת. וככה גיליתי שאני אוהבת לכתוב, אני יותר מביעה את מה שתוכן העולם שלי בצורת כתיבה מאשר בדיבור, וככה יותר קל לי, וגיליתי שבכובע הקודם שלי הייתי גרפיקאית, לפני כמה עשורים, ושם ניתנה לי הזדמנות חד פעמית לכתוב טור משלי, וקראתי לו עת לכתוב, וזנחתי את זה, גם כתבתי קצת למגירה וגם את זה זנחתי, ופה הייתה לי הזדמנות, וגיליתי שאני אוהבת לכתוב, אז יש לי סוג של טור כזה, עת לכתוב, ואני אקריא לכם את אחד השירים שלי, ובזה אני אסיים את השידור שלי הראשון. אז עת לכתוב, שובי ילדה, שובי, שובי אל ביתך, שובי ילדה, שובי אל ליבך, אל מעוזך, עמוק בתוך הצער, היית שבויה בוכה, היית עמוק בצער, כעת את חופשייה. חיוך על פנייך, נצנצות עינייך, את שבה אלייך, כעת את חופשייה. זהו. תודה רבה לכם. כתבתי את זה ב8/6. תודה רבה שהקשבתם. אני באמצע נהיגה, עוד לא הגעתי לבית, מחילה. שומעים? טוב, אז אני זהבה, בת 39, אני אגיד, למרות שחגגתי בשבוע שעבר 40, אני בהלם, אני בשוק, אני לא מאמינה, וחשבתי על זה שכאילו גיל 40, אני יכול טיפול נמרץ כללי מעל 11 שנה, בשנתיים האחרונות אני לא פעילה, אני עושה מלא דברים כאילו עצמאיים, ואני כאילו גיליתי את עצמי בשנתיים וחצי האחרונות ממש, כאילו השיר שלך ממש, אני מתחברת אליו, כי אני למדתי בעצם לגלות את עצמי ולהתחבר אל האני הפנימי שלי, כי כל הזמן הייתי ילדה טובה כזאת, עשיתי את הכל לפי הספר, הייתי תלמידה טובה, לא מעשנת, לא שותה, לא יוצאת למועדונים, תואר ראשון, תואר שני, ראש צוות, כאילו מלא טייטלים, אבל בדיעבד אני קולטת שכאילו אני התרחקתי מעצמי, כל פעם כאילו זה היה מלא זהויות והגדרות של בחוץ, ובשנתיים וחצי האחרונות לאט לאט כאילו הייתה לי הקרסה של מלא דברים במקביל, עברתי כאילו גם סוג של משבר כזה, כמה משברים במקביל, אבל זה דווקא חיבר אותי לעצמי, והגיל 40 הזה זה כאילו נקודת ציון, זה כאילו חתיכת דרך, וזה זמן של חשבון נפש, אז השבוע הזה באמת, שבועיים אחרונים, אני כאילו ממש מנתחת עם עצמי, כאילו איפה הייתי ואיפה אני עכשיו ולאן אני רוצה להגיע, ואני פשוט כאילו קודם כל חושבת שאני בהוויה שלי, אני מתחברת אליך מאיה בגלל השמחה והחיוך, אני מטורפת על האנרגיות שלך, ואני כאילו, זה מה שמחזק אותי, כאילו, כל הדברים שקרו ויקרו, כמובן שזה נוגע בי, אני בן אדם, אבל יש לי את הסנטר שלי, ואני דואגת להזין את עצמי באנרגיות טובות, ואני שומרת עליי, וזה פשוט מטורף, וכאילו החיבור הזה אל עצמי, כאילו גרם לי, זה חוזקה מטורפת, היו לי מלא עוגנים ומלא דברים שהחזיקו ועזרו לי, אבל העוגן הכי משמעותי כמובן הקדוש ברוך הוא, אבל מעבר אליו, זה אני,
אני העוגן של עצמי, וזה מטורף לגלות את החוזקות שבנו, וככל שיש מלא אתגרים ומלא משברים, זה דווקא כאילו, אנחנו לא מקבלים דברים שאנחנו לא יכולים לעמוד בהם הרי. כמו שאת מספרת, גם סיפרת על כל מה שעברת, ואני מניחה שכל אחד חווה משברים, אבל אנחנו מקבלים דברים שאנחנו כן נוכל לעמוד, ואני פשוט, אני כאילו יכולה להגיד שאני מה זה גאה ב-40 שנה, הספקתי המון, ויש לי 4 ילדים, ואני גם בשנה, החיבור הזה לעצמי, ומה אני רוצה, ומה נכון ומה מתאים, זה נראה לי פעם ראשונה שאני מספרת את זה, אבל אני גם כאילו, חלק מהקריסה זה בעצם להיפרד מבעלי, אחרי איזה 20 שנות זוגיות, אז אני פעם ראשונה אומרת את זה, אני מקווה שהילדים לא יראו את הסרטונים האלה, אבל זה פשוט כאילו מהמם, אני כאילו בוחרת בעצמי, וזה פשוט מטורף, והדרך לבחור בעצמי, זה לשים את עצמי במרכז, ואני פשוט מודה על זה, וכאילו, זהו, הרבבתי מלא דברים, אבל תודה. סיימתי. טוב, היי, אז אני אסתר שאני מבאר שבע, אני אחות של מאיה, האחות הגדולה שלה. אנחנו 5 אחים ואני האמצעית, אחותי הכי קטנה. אני כאן בגלל אחותי בעיקרון. באתי ככה באמת לתת לה ככה את הפתיח ואת העזרה והתמיכה גם והגיבוי שלי באהבה. אני ואחותי מאוד מחוברות, למרות שדרכנו נפרדו כשהתחתנתי בגיל מאוד צעיר ועזבתי את הבית. אנחנו גרוזיניות, אז אצלנו בעדה היה מקובל בזמנו בדור שלי, אחותי כבר הייתה משהו אחר ממני, יש בינינו הפרש של 4 שנים. 4 שנים האלה הן מאוד משמעותיות בגיל ההתבגרות. והתקופה הזו שבאמת כשאני הייתי נערה בוגרת כבר, שהכינו אותי כבר לקראת שידוך, מה שנקרא, אצלנו בעדה היה נהוג באמת להשתדך, אחותי הייתה ממש קטנה, אני כמעט ולא זוכרת חיבור בינינו, ממש לא, אני רק זוכרת את השמחת חיים שלה כשהייתה ילדה, וככה איך כולם היו מתלהבים ממנה, הייתה רוקדת, שמחה, וכולה כזאת טמפרמנטית, אני תמיד הייתי הילדה הרצינית, הבוגרת, כזה מסתכלת מהצד על הכל, מופנמת, ביישנית קצת, חסרת ביטחון קצת, עברתי כברת דרך מאז, היום אני בת 53, אני גם גרושה, אני כבר סבתא ל2 נכדים מהממים מתוקים מדהימים שהם החיים שלי היום. אחרי 27 שנות נישואים טובים שהיו לי בגדול, החלטתי לקום ולעשות צעד גם בשביל עצמי, ומכאן אני מתחברת אלייך זהבה, אני גם אחות במקצוע, אני אחות בתחום בריאות הנפש המון שנים. וואי, מה אני רוצה עוד לשתף? זהו, אני גרושה כבר איזה 8 שנים, אחרי באמת תהליך שגם אני עברתי עם עצמי, עברתי תהליך של אני גם ככה גדלתי, ריציתי את כל הסביבה, עשיתי מה שצריך, התחתנתי כמו שהיה מקובל אצלנו, הייתי אימא טובה, גידלתי 3 ילדים כמו שצריך, בית, משפחה, כבוד להורים של בעלי, כמו שהיה נהוג אצלנו בעדה הגרוזינית. בגיל 45, עוד לפני כמובן, בגיל 30 ומשהו, התחלתי לעבור תהליכים של באמת התפתחות רוחנית, אישית, התחלתי ללמוד תהליכי ריפוי שקשורים לנפש, מעבר לרפואה הקונבנציונלית כביכול של הפסיכיאטריה היום, שאני עדיין עובדת בה, אבל אני ממש ככה במקום שאני ממש חצויה, בין החיים הקונבנציונליים שלי כעובדת בבית חולים פסיכיאטרי, ממשלתי, ובין העיסוק שלי היום בעולם הרוח, בעולם ההתפתחות הרוחנית, אני היום גם מטפלת רגשית, למדתי טיפול רגשי, תודעתי, ואני באמת עדיין עוברת תהליכים עם עצמי יום יום, שעה שעה, דקה דקה, בעיקר גם בתחום הזוגי כרגע, זה גם איזשהו ככה סוג של אתגר עבורי כרגע, נושא הזוגיות בחיים, עברתי שם גם הרבה מאמורות, הרבה ככה התפתחות אישית מועצמת מה שנקרא, הרבה עליות מורדות וממש ככה רכבת הרים של עליות וירידות. אני כרגע בסוג של אחרי ירידה רצינית של משבר וכאב שחוויתי בשנתיים וחצי האחרונות, אני ככה מתחילה לצעוד את הדרך שלי שוב מחדש, ממקום יותר מחוזק, יותר מועצם, יותר ככה מודע לעצמו ברמה האישית, הזוגית שלי, מה אני רוצה, מה אני מחפשת. הנושא הזה של גבולות, אוהד, אני מתחברת אליך מהמקום הזה, שגם אני לא ידעתי מספיק להגיד לא ולהעמיד גבולות כשצריך למי שהיה צריך. אז היום אני לומדת להעמיד גבולות בחיים שלי, ולומדת ככה להיות יותר בררנית בבחירת בני הזוג ומי שייכנס לחיים שלי. וזה תהליך שאני באמת עוברת אותו, באמת בגיל 45,
התגרשתי, אבל הייתי בגיל בוגרת, אבל בנפש שלי הייתי כמו איזה נערה בת 14, שהתחילה את הצעדים הראשונים שלה בעולם הזוגיות, ממש ככה מאפס מה שנקרא, ואני עוברת עם זה תהליך, ואני עדיין ככה מצפה ככה לעבור עוד דרך ועוד שלב ככה יותר משמעותי, ממקום יותר בוגר, יותר ככה מועצם שלי כרגע כבן אדם, כאישה, ולדעת לבחור באמת בעיקר את הבן זוג הנכון והיותר נכון ומדויק לי כרגע בחיים. זהו, גם אני ככה קצת הרבבתי, קצת הצגה עצמית, קצת רקע, ואני כאן באהבה. אני כמו אחותי, אנחנו שנינו שביל גורל 9 בנומרולוגיה, אני גם נומרולוגית אז אני חייבת קצת להגיד את זה, אנחנו שנינו מחוברים לתדר אוניברסלי של חיים מתוך אהבה. זאת אומרת, כל מה שאנחנו עושים מתוך אהבה, אנחנו לא יכולים בלי זה. זאת אומרת, זה חלק מההוואי שלנו, זה חלק באמת מהנשמה הגבוהה ששנינו ככה התברכנו בה. אני מעיזה לומר את זה היום על עצמי, אני לא מתביישת לומר. ואנחנו באנו להפיץ אור ואהבה, כל אחד בדרך שלה, ובגלל זה אנחנו גם מתחברים לאנשים של התפתחות אישית, רוחנית, חברתית, תודעתית, ואני מאמינה שכולנו, כל אלה שעוברים את המסע כרגע של ההתפתחות והשינוי, אנחנו כולנו לומדים ככה לעבור את התהליך של החיבור לאור המועצם שבתוכנו, ומהמקום הזה גם להעצים את הסביבה שלנו בכל דרך, כל אחד מהמקום הצנוע שלו בעולם הזה. זהו. אוקיי, אז ערב טוב, או בוקר טוב, צהריים טובים, אני לא יודע מתי זה ישודר. אם כבר בשיתופים עסקינן, אז אני דווקא רוצה לשתף את הרגע שבו הבנתי שלא כולם חושבים כמוני. שהייתי בטוח רוב חיי כילד, שאיך שאני רואה את הדברים, ככה הם באמת, זאת אומרת, ככה כולם רואים את זה, זאת אומרת, ככה כולם מפרשנים את זה, שכולם מדמיינים את אותם פתרונות, או את אותם אידיאלים שהיו רוצים לראות ולחוות, שהם רואים את כל העוולות שמתפרשנות כעוולות, וכל מיני פגיעות באדם זה או אחר, וכאילו הייתה לי תחושה תמיד שאם כל אחד מאיתנו יבוא ויסדר את התמונה ישר על הקיר, אז בסוף אנחנו נקבל כאילו כולנו את התמונה הישרה, כאילו זה התפקיד שלנו, ליישר את התמונה על הקיר. וביום שהבנתי שלא, כאילו אני יותר התאכזבתי מזה שגיליתי שלא כולם חושבים אותו דבר, מאשר הסיטואציות שאנחנו נקלעים אליהם, וכל סיטואציה פוגעת בכל אחד בדרך אחרת. כי איך אתה יכול ליצור מצב אידיאלי שבו לכולם טוב, אם לא כולנו רואים את הכל אותו דבר, או חושבים אפילו את אותו הדבר, או מכוונים לאותו כיוון. כי אפילו להגיד שכולנו רוצים שיהיה טוב, זה כל אחד רוצה, כאילו כולנו רוצים שיהיה טוב לכולנו. אבל לא כולנו יושבים בשולחן עגול כזה, ואומרים אוקיי, מה טוב לי? זאת אומרת, אז בגלל זה בחרתי לשתף את הרגע הזה שאני גיליתי באמת שמה שאני חושב, לא כולם חושבים את מה שאני חושב. יכול להיות שאנחנו רואים את אותם דברים, אבל אנחנו זה לא נספג בנו באותה דרך, וכמו שזה לא נספג בנו באותה דרך, זה גם לא, אנחנו גם לא מגיבים לזה באותה דרך. עכשיו, הדבר כן מעניין שהבנתי, זה שזה נכון שאנחנו לא סופגים באותה דרך ולא מגיבים באותה דרך, אבל יש שיטות שמערכות משתמשות בהן, כדי שאנחנו נגיב או נתנהל או נתנהג בצורה שכולנו נתנהל אותו דבר.
נגיב לה אותו דבר, למצב, שזה פסיכי, כי בעצם משתמשים בכלים קולקטיביים כדי להשפיע על הפרט. מה שאנחנו כפרט לא יודעים עדיין לתפעל את עצמנו על מנת להשפיע טוב או לתת שפע טוב לקולקטיב. ואני חושב שברגע שאנחנו נפצח את זה, אנחנו נדע איך לפעול בדרך מיטיבה לכל הסביבה, ולאו דווקא רק לעצמנו. אז בינתיים לא נותר לנו אלא באמת, לא בקטע אגואיסטי, אבל לתת לעצמנו את המקום, להביע וכן לשתף את מה עושה לנו טוב, וככה אנחנו נוכל לדרבן את מי שנמצא מולנו, או בסביבה שלנו, שגם יגיד לנו מה עושה לא טוב או לא. ואז אנחנו נוכל ליישר ביחד את התמונה, ולא שכל אחד יבוא ויישר אותה לפי איך שהוא חושב שזה צריך להיות ישר. אז זה, לסיכומו של דבר, אנחנו אמורים לבוא בעצם ביחד לתמונה הזאת, וליישר אותה יחד. זהו, זה מה זה תובנה שרציתי לשתף. טוב, אז קודם כל תודה לכולם. אז אני מאיה בטישווילי. האמת שאמרתי לעצמי, מאיה, את לא מתכננת שום נושא שיחה, מה שיצא יצא as is. וזה קצת מלחיץ, כי המוח ריק מהתרגשות. נראה לי שאני אשתף שמשהו בתקופה הזו של 4 שנים מרגיש לי כמו כאילו היו לי חיים של לפני ואחרי. יש את המאיה של לפני הקורונה ויש את המאיה של אחרי אני לא אוהבת את המילה התעוררות, אבל זו המילה שהעירה אותי לצאת מהבועה של עצמי ב4 שנים האחרונות. סוג של תחושה כאילו נועדתי לתקופה הזו. משהו בתקופה הזו גרם לי להבין שהרבה מהאופי שלי, שלא ידעתי למה אני כמו שאני, מרגיש לי שאני לומדת אותי יותר, למה אני, יש לי אופי מסוים, אני ילדת בלי, והרבה תוכניות רוחניות שאני שומעת לאחרונה מדברים על להיות בתשוקה שלנו, להיות בעשייה שלנו. יש כל כך הרבה רעש מסביב, כל כך הרבה מידע, כל כך הרבה הפחדות, כל כך הרבה מניפולציות על הרגשות שלנו, על מי שרוצים שנהיה, על מה שצריך לעשות, שזה מרגיש לי שזה overwhelming, זה כזה גדול עליי, too much, ואז אני אומרת לעצמי די סטופ, כמו ילדה בת 2, אני עוד אותה בת 50, אבל ההתנהגות שלי זה כמו ילדה בת 2, מי שמכיר אותי, וזה מרגיש שזה יותר מדי ממה שאני מסוגלת להכיל, ואני בסוג של תקופה שאני אומרת לעצמי, זה גדול עליי, ואני מעדיפה להתכנס בעצמי, ובמה שעושה לי טוב ולהתעסק בתשוקות שלי, בילדת בלי שבי. ומכאן גם הרצון הזה פתאום לעשות את התוכנית הזו. אני הכי ספר פתוח, הכי לשתף, הכי מה שרואים זה מה שיש, מוציאה, מדברת חופשי על הכל. אז מכאן גם נולד הרצון הזה ליצור את התוכנית הזו. ופשוט להתעסק בתשוקות שלי, פשוט להתעסק בלהיות בטוב, להיות שמחה, למרות שאני בתקופה שאני קצת בכיינית ואני בוכה הרבה, ואני מנסה להבין למה,
מנסה להבין את המקום הזה גם כן שלי מול קשרים ומערכות יחסים שאני לא מצליחה בהם משום מה. כאילו אני אוטוטו בת 50 והמערכת יחסים היחידה שחוויתי זה בעצם בגיל 21, שהתחתנתי והתגרשנו, נפרדנו יפה, ומאז בעצם לא חוויתי שום זוגיות. אני מאוד שמחה על מה שחוויתי, אבל לא חוויתי שום קשר משמעותי, ואני לא מצליחה להבין למה אני נופלת במקום הזה, למה אני לא מצליחה לייצר לעצמי סיטואציות של קשרים שגם שתהיה הפריה הדדית, ושזה יהיה גם רומנטי, ושזה יהיה מספק. זה לא קורה משום מה, וזה מעציב אותי ממש, ואני בוחר ואני נותנת לזה את המקום, ואני אומרת לעצמי, אני מנסה להבין, ללמוד אותי, מה כל כך רגיש לי במקום הזה, האם זה האגו שלי, האם בכלל אני מאמינה בזוגיות, אני לא יודעת בכלל מה אני חושבת על המקום הזה, מה אני רוצה בכלל מהמקום הזה, אני לא יודעת אם אני מאמינה במונוגמיה, אני לא יודעת אם זה קיים, אני לא יודעת אם זה אפשרי, אני לא יודעת, אני פשוט לא יודעת. אבל אני כן יודעת שאם אני אזכה לחוות גם מישהו, הרגשה של מישהו שאוהב ותומך ורוצה, אז אני יודעת שזה עושה לי מאוד מאוד טוב. אז אני כן כאילו במרדף של רוצה לנסות להשיג את התחושה הזו, שמישהו מה היא לא רוצה להתממש. וזהו, אז קודם שתגיע ואז נחליט מה אני רוצה ממנה. זהו, זה מה שאני אשתף בינתיים עד עכשיו. אני מקווה שזה לא יצא מבולבל מדי, אבל זה מה שמספיק לי כרגע. אז אני רוצה להגיד לכם קודם כל תודה, ואתם מוזמנים גם כן לפתוח מיקרופונים. הכנתי לנו כמה שאלות קטנות ומטופשות, אז מי שרוצה לשחק קצת יחד איתי מוזמן. אני זורקת שאלות לאוויר, ומי שרוצה שיענה חופשי, לא כולם חייבים לענות, פשוט מי שמרגיש צורך. אז בהמשך למה שאמרתי, משפט או שאלה שהתחברתי אליה הכי הרבה, זה מהי התשוקה שלך בימים האלה. זה משהו שאני חושבת שכדאי וטוב להתעסק בו, בתשוקות שלנו, בנו, לשפר אותנו מבפנים ולעשות לנו טוב. אז התחברתי לשאלה הזאת, ומי שרוצה לענות עליה, מה התשוקות שלכם בימים האלה, הוא מוזמן לענות. אז אני ככה אנסה. התשוקה, כמו שציינתי, לכתוב, אז לאחרונה כתבתי שיר וגנסתי אותו, ומאוד פתאום בא לי רעיון כן לשתף, אז בלבבית הצעתי לאנשים מי שרוצה כן לקרוא את השיר, יכולים לפנות אליי, אז פנו כמה נשים וקיבלו את השיר, וכתבו לי תגובות מאוד נעימות, וזהו, בזה אני לא אוכל לפרט יותר מדי. כמי שאת חווית חלק מהשירים שלי, אז זה קצת יותר, אז זה רמה קצת אחרת. זהו. אולי בתוכנית הבאה תשתפי עוד. בתוכנית הבאה תשתפי עוד שירים. כן, אבל נראה. לאט. כל הבמה, זה לא יפה. מה שעשית זה מצוין. אבל התשוקה שבמילים גיליתי שיש לי את התשוקה של המילים ואת התובנות, וזה היצירה, התשוקה שביצירה, ולא רק כאילו גם באומנות, כאילו גם לצייר, אבל להוציא מתוכי את עולמי כלפי חוץ, זה גיליתי שיש בזה המון כוח ותשוקה מאוד גדולה במילה, כן. יפה.
עוד מישהו רוצה לשתף על תשוקות? מה התשוקות, מה מדליק אתכם בימים האלה? לא. אני את האמת בשנה האחרונה, אפילו יותר, אני התחלתי להיות מגשימת חלומות סדרתית. אני החלטתי שאני כאילו כל יום, אני עושה משהו אחד שתמיד רציתי. רגע, אין יום אחד שאני לא עושה בו משהו אחד, זה לא חייב להיות משהו ענק, אבל אני מגשימה חלומות קטנים וגדולים, וזה פשוט, זה מדהים, זה עושה לי כיף, כאילו, אין יום מבוזבז, כאילו כל יום אני יודעת, אני יכולה להצביע על משהו אחד לפחות, שעשיתי, או לא שמעו את המשפט האחרון, אם את רוצה לחזור. לא, אני אמרתי שפשוט אני רוצה לחיות את החיים, אני רוצה לחיות בשמחה ובאהבה, להפיץ אור ולעשות כיף גם לי, גם לילדים, לסביבה. כאילו אני רוצה שיהיה ממש טוב, אז אני כאילו לא מתלוננת על מה שקורה מסביב, אלא אני מנסה ליצור את הכיף ואת הכל מתוכי. כמה שאני יכולה, כן? ויש אדוות וזה משפיע. לא משנה באיזה תקופה, זה משפיע. אז אני מבחינתי לעשות כל יום משהו אחד שעושה לי טוב. ובגדול להגשים חלומות. ולא להיות תלויה בכסף. להתפטר מהכסף ולעשות דברים זהו. לגמרי. את לא צריך לסגור מיקרופונים, כולם יכולים להיות עם מיקרופונים פתוחים, זה חופשי כרגע. כן, אני בכביש פשוט. ואני... חופשי, כן. כן, אפשר גם כאילו? ברור, איזה תשוקה יש בך גיא, מה התשוקה שלך? האמת, לחזור למוזיקה טוטלית. אוי, כן. להפקות ולכל התחום שאני בא ממנו. ואני על זה, זה, כן, בחודשים, כאילו, בזמן הקרוב זה הולך להיות, לפי דעתי, יחזור להיות 90% מהחיים שלי. וואו. כן. העונג יהיה כולו שלנו. אני מקווה שאתה עדיין תשדר, אנחנו צריכים לראות אותך גיא. אני בהשתדלות. כן, אז אני זוכרת, אני כן אשתף שאני זוכרת שעשינו ערב משותף ביום הולדת של גיא, והוא ניגן, ואני שרתי וזייפתי מלא, והיה לי כאב חיים. לגמרי, אין על מוזיקה, זה מחיה את הגוף, את הנפש, זה התעלות. אני לגמרי בעד. זה תדרים. מחיה כולו שלנו, כן, לגמרי תדרים. גיא, איזה סוג של מוזיקה, מה אתה עושה בדיוק? אני עושה כמעט הכל, כמעט כל תחום. אני בא, בגלל שאני ארגנטינאי, לטיני, אז אני קודם כל עסקתי במוזיקה יותר דרום אמריקאית, כאילו יותר ספרדית, אבל הרחבתי, זאת אומרת, רוק, פופ, כמעט כל הסגנונות זכיתי להפיק, להלחין גם, לכתוב בכל הסגנונות, כולל מוזיקת עולם אפילו, שזה יותר נעימות, זאת אומרת להמציא, להלחין מוזיקה שהיא יותר מוזיקה ופחות מילים. בגדול אין דבר שאני אמרתי לו לא במוזיקה, אפילו הייתי שותף באיזושהי הפקה לפני 15 שנה של אלבום רוק כבד ביידיש. וואו! כן, מטורף. וואו! כן, כן, כשאתה פתוח לעולם אז פתאום אתה פוגש כל דבר שבעצם צריך את המגע שלך או את העבודה שלך, אז הוא פונה אליך, זאת אומרת, כשאתה פותח, ואתה לא עושה את זה מאינטרס של להדפיס כרטיס ולקבל משכורת, אלא כשאתה פתוח לעשות, אז הכל עובד יחד. והתמורה מגיעה, אני למדתי שהתמורה מגיעה מעצמה, זאת אומרת, לא צריך, אם הממסד כאילו מלמד, ככל שאתה יותר מלומד או יותר תעודות, אז יש לך יותר סיבה לבקש יותר כסף. אז פה לא, פה זה אתה נותן את כל כולך, והתמורה באמת, בסופו של דבר היא מגיעה, בגלל זה כל האומנים בעצם האמיתיים יגידו,
זה מפתיע אותי בכלל שאני מקבל כסף על מה שאני עושה, כי הייתי עושה את זה גם בחינם. נכון. אז משם זה מגיע, כאילו, אני מכיר את המשפט הזה, אמרתי אותו לא פעם. כן. ככה זה כשמתעסקים עם תשוקות, כן, זה בעצם המהות של להיות בתשוקה. לגמרי, המשפט הוא לעשות את מה שאתה אוהב, ולא ללמוד לאהוב את מה שאתה עושה, אלא לעשות את מה שאתה אוהב. זו המתנה הכי יפה שאפשר לקבל בחיים, נראה לי. לגמרי. יפה, תודה. אז אפרופו מוזיקה וכל זה, אם הייתם עכשיו צריכים להביע את עצמכם בצליל, איך זה היה נשמע? עולה, יפה. אני אמשיך כי אני מתרגשת. זה צליל של התרגשות. טוב, זה עצרנו בזה. אם הייתם צבע, איזה צבע אתם מרגישים עכשיו? ורוד פוקסיה. אני כתום. אני צהוב. לגמרי. איך? ירוק. ירוקה? אוקיי. כמה צ'קרת הלב. אוהד כחול. אני גיא, צהוב. שאתה סגור. המיקרופון שלך סגור, גיא. כן. איזה צבע אתה? לא יודע, הוא די משתנה. נכון, אז בגלל זה עכשיו, מחר זה יכול להיות משהו אחר לגמרי. עכשיו אני גם על שחור וגם על כחול, כן. הכל יפה, צבעוני, זה מצוין. אם יש לכם, טוב, איזה חיה אתם, עם איזה חיה אתם, אם הייתם חיה, איזה חיה זה היה? פרפר. אני נשר. ורבות. יפה, אלוץ' כמה לא שמעתי? כנראה אני זאב ורבות. יש לזה הסבר? הסבר? לפני כמה חודשים השתתפתי בסדנת מנורות מדלת נוי, העילים, ועל אחת הדלאות הייתה איזושהי דמות של חיה. והתבאסתי ככה שלא כל כך יפה, בסוף זרמתי ועשיתי מאוד יפה ככה את העיל שלי, וקראתי, יש לי ספר על בעלי חיים, כי גם יש לי תעודת הוראה עם טיפול עם בעלי חיים, ומצאתי שם את הדמות, וזה כנראה זאת אני. חשבתי בטעות זה מישהו אחר, אבל זאת אני. זה משהו מיוחד. אז אני בוחרת טיגריס, משהו במשפחת החתולים תמיד ריתק אותי, ואפילו עשיתי קעקוע בגיל 30, יש לי קעקוע כזה גדול של טיגריס. ראינו. שאני מאוד אוהבת אותו. זהו. גיא, מאיה, שומעים אותי? כן. אז אני בחרתי בנשר. נשר, למה? זה משהו שחשבתי עליו גם היום, לא יודעת למה היה איזשהו קטע שראיתי, ומישהו ככה סתם העלה שאלות כאלה, איזה חיה, על איזה חיה היית חושב היום, באמת, ועלה לי ככה בספונטני נשר, אז היום זה חוזר אליי פעמיים, אז כנראה יש לזה משמעות. הנשר מבחינתי זה חיה מאוד עוצמתית, שהיא מאוד ככה עצמאית, חופשייה, דועה לה ככה למעלה במרחבי העליון, אבל יודעת גם לקרקע את עצמה לקרקע כשהיא צריכה, ולא בקטע של הטרף, לאו דווקא בעניין הזה, אבל אלא יותר בקטע של החופש והעוצמה, והיכולת הראייה מלמעלה, לראות ככה את כל מה שקורה בעצם ממבט על, ולהיות עוצמתית במעוף שלה, גם בעליונים. זה ככה בגדול. יפה. מדהים. טוב, אצלי אני הייתי בוחר 2. יכול להיות בגלל שיש לי פיצול אישיות, לא יודע, אבל הייתי בוחר 2. למה, אתה מזל תאומים? לא. אבל אני מזל של אחד היצורים שכן אני אגיד אותו. הראשון זה סרטן, אני מזל סרטן, אז הסרטן, סרטן מהסיבה שהוא גדל לתוך השריון של עצמו. זאת אומרת, הוא קובע לעצמו, יש לו את השריון, ואז הוא יוצא וחוזר. זאת אומרת, הוא מתנסה
וגודל, כאילו עם ההתנסות שלו הוא גודל ומתאים את עצמו לקונחייה של עצמו, זאת אומרת לבית של עצמו, שזה משהו מאוד, מאוד מעניין, כי בעצם אנחנו יוצאים להתנסויות, להרפתקאות, ללמידה, ואז אנחנו חוזרים עם החוויות האלה הביתה, ואנחנו גדלים גם מבחינה, אז אחד זה הסרטן, והשני, שאני הייתי ממליץ לכולם ללמוד את הנושא, זה תולעת משי, שבעצם בזכות החיים עצמם של כתולעת, לא רק שהיא מלאה בבריאות מבפנים, זאת אומרת, היא מורכבת מבריאות, אם זה חלבונים וכל מיני דברים בריאים דווקא, אלא גם ממקנה בד שהיא נותנת כאילו לאחרים שימוש של בגד מסוים שהוא טבעי. אז זהו, אז זה שני כן. יפה, thank you. אוהדוש, בא לך לשתף חיה? לא, פעם נעלם. רגע. המיקרופון הלך? אוקיי, לא נורא. הוא יכול לעשות פנטומימה. כן. לא שומעים. תכתוב בצ'אט. מאיה, תפתחי אותו, נראה לי הוא סגור, תראי. אני יכולה לשלוח בקשה. אני לא יודעת, זה לא... לא, הוא לא פתח בכלל את הרמקול, תפתחי לו, תראי. יכול להיות שזה נתקע לו לפעמים. הנה עכשיו. הנה עכשיו, אוהד? לא שומעים. זה פתוח אבל לא שומעים. לא נורא, זה כנראה התנתק. זהבה אמרת, נכון? שיתפת. הנה, עכשיו שומעים אותי? הנה. אז איזה חיה אתה, אוהד? אני ציפור. יפה. כן, פשוט לעוף ולהיות חופשי. לגמרי, אין פה הרבה מה להסביר, זה עושה את שלו, אומרת שלו. יפה, אז אנחנו נסיים ברגע הזה, אני ממש מודה לכם, לי אף, זה היה ממש, כן, זה היה ממש מרגש ונוגע, הרגשתי את כולכם, וזאת הייתה חוויה כיפית עבורי, מקווה את משהו מיוחד. אתה מפרגן מיוחד, תודה אוהד. באהבה. תודה לכולכם, ממש נהניתי, ותודה שהשתתפתם בתוכנית הראשונה של עולמי. אם יורשה לי מאיה, רק להודות לך, ועל כל יוזמה שמעודדת ערבות ואחדות ושיתוף, אני חושב שזה דבר מבורך, ועוד פעם, רק ככה, כשביחד אנחנו נתפוס את התמונה, נצליח ליישר אותה. וואי, הזכרת לי, אני חייבת להגיד, הזכרת לי באמת שכנראה כשניסיתי להבין מה אני רוצה, איך אני רוצה שהדינמיקה בתוכנית תהיה, והתלבטתי אם זה יהיה שיתוף ושמגיבים או שיתוף ולא מגיבים, אז בחרתי בסוף בלא מגיבים, מכמה סיבות. אחד באמת גם שלא יהיו ענייני אגו ורגישויות וכל זה, זה אחד. אבל יותר מזה, זה באמת להיות במקום שאנחנו מקשיבים ומכילים ומכבדים את הדעה של כולם, וכשאנחנו נכבד את הדעה של כולם ונאהב למרות הכל, אז אנחנו נצליח ליישר את התמונה ביחד כנראה. זה יתחבר לי. גיא, אוהבת אותך. אוהבת את כולכם. תודה רבה זהבה, תודה אתי, תודה אוהד, תודה אלוצ'קה, אלוצ'קה מראה לנו את העד, זה מה שהיא עשתה, המנורה. תודה ענקית, ממש נהניתי. יפה. כן, יצירתית אלוצ'קה. יפה, ממש, וואו. זה הסדנה שבחרת כיף בה. מי שירצה אחר כך. זה מנורה נוי. כן. יפה. רגע. מגניב. תודה לכולכם, שיהיה לילה טוב ונתראה בתוכנית הבאה. תודה רבה לכולם, היה נעים להכיר, תודה. היה עונג. תודה לכולם.